כשאני התחלתי את התואר הראשון, אמא שלי התחילה תואר שני. היא לא מהתחום, אבל זה נתן לי הרבה אומץ. אם היא בגיל הזה, עם כל הילדים ועבודה ומשימות שיש לה כבר ביום יום, מצליחה לעשות את זה, אין לי שום תירוץ. העבודה כבר התחילה מאז שהייתי סטודנטית. הצטרפתי ישר לצוות המחקר, לאותו צוות שאני נמצאת בו עכשיו. ההבדלים בין מה שלומדים באוניברסיטה למה שצריך בחיים האמיתיים הם יותר גדולים ממה שחשבתי. זאת הייתה חוויה מאוד טובה לצאת לעולם האמיתי ולראות איך אפשר להשתמש בכלים שלרוב תיאורטית למדתי. אחד הדברים שנורא הפתיעו אותי במעבדה פה ב-IBM זה האפשרות לשלב בין עבודה מחקרית לבין קריירה. יוצא לי לגמרי לעבוד על מחקר במדעי מחשב, בתחומים שהם מאוד מעניינים אותי, ותוך כדי להיות בעולם ההייטק, לפתח את הקריירה בכיוון הזה. ל-IBM יש פלטפורמת טסטינג מאוד מאוד גדולה, שהרבה חברות כבר משתמשים בה, ואנחנו מנסים להשתמש בשיטות של Machine Learning כדי לייעל את תהליך הבדיקות. אחד הדברים הכי מרגשים בעבודה שלי זה לראות שהדברים שאני יוצרת יוצאים לעולם האמיתי ואנשים משתמשים בהם. הדברים האלה באמת עוזרים לאנשים לבצע את העבודה שלהם בצורה יותר טובה, עוזרים לקידום הטכנולוגיה, וזה כיף לראות.